טיל, אני לא מאמין! What the fuck? לא מאמין. אני לא מאמין. אני לא מאמין. אני לא מאמין. פיצץ לבניין. אני לא מאמין. אני לא מאמין. נפל לבניין הטיל, אני לא מאמין. איך נתפסנו? איך נתפסנו את זה, אבא? ראית אותו מתרסק. כן, ראית את זה. רואים את זה במצלמות, אבא, רואים את זה במצלמות. רואים את זה במצלמות, ידפוק, רואים אותו טס ככה למטה. לך תראה במצלמות. וואה, וואלה. וואלה. שופרן. ימה! ימה!